אי אפשר כל כך להסביר במילים את החוויה הזאת. זה היה קורס ממש מדהים. קיבלתי כל מיני כלים וגם התפתחות אישית באופן שאי אפשר אפילו לתאר. חשבתי שאני מגיע לקראת למידה ופחות לקראת תהליך, ופשוט עברתי תהליך אישי כל כך עוצמתי בתוך הקורס הזה. אני הגעתי לעומקים של טראומות וחוויות רגשיות שלא הגעתי אליהם במקומות אחרים. זה פתח לי את הלב, כאילו גם הסשנים עצמם וגם התהליך והליווי שאנחנו חווים ביחד. קבוצה אינטימית, קטנה, ובעיניי זה ממש משמעותי. והסשנים עצמם, שאנחנו מטפלים אחד בשני ומטפלים בנו, זה גורם לחיבור מאוד עמוק שאי אפשר לשים אותו במילים. אני רואה שינויים עם המשפחה שלי, עם האני העצמי שלי, עם כאילו אנשים שאני עובדת איתם. כל כך הרבה שומעים, גם ידע, אבל גם מלא חוויות שהם חוו, והם מעבירים לנו ממש חומר נקי וחומר מעשי שהם חוו. ואני חושבת שזה הלימוד הכי טוב שיכול להיות, וזה נותן את הכלים להיות מטפל הכי טוב שיש. חווה ואמיר הם הכי מדהימים. הם ממש מקצוענים, הם יודעים את העבודה. ממש היו בשבילי אחרי כל מפגש, כאילו ממש הרגשתי את הלב שלהם. אני ממש מתרגש לתת את הכלים האלו שלמדתי ולהביא אותם לעולם שלנו, לעולם של החיילים. אני מאוד ממליץ על חווה ואמיר, בשבילי זה הדבר הכי מדויק שיכולתי לבקש. אין ספק. זה מתנה מטורפת. זה באמת מתנה. אי אפשר להתחרט, זה המסע הכי חיובי שאפשר לעבור.